בכלל לברק בחר יש בעיות של פיצויים, וגם אופיר מזרחי כלל לא נכלל בסגל, וגם רוג'ר סקולה פצוע ולא נכלל בסגל. וכך יש לנו גם שמות שלא הכרתם שנמצאים על ספסל המחליפים של קריית שמונה, כמו למשל נועם קלמן נוסיץ' שהוא בלם. אצל אריק פנאדו, שרון אבוקרה, טרישקין ורד, אלעד גאבה, אלעד גאבה עם קריית שמונה לשעבר, ושמואל שיימן ואנדרי פילאפסקי, הם השחקנים המחליפים. הירוקים יפתחו את המשחק. שואל גוזלן וטורג'מן, שניים שאמונים על כיבוש השערים של מכבי חיפה, ליד הכדור. קרינפלד שורק, המשחק השני, בבית העליון, לעונת המשחקים, 13-14, יוצא לדרך, אביחי עדין. אחורני, צ'אצ'וליץ'. שומר. צ'אצ'וליץ'. פלח. היום במקום קיינן, ביום ראשון הוא ריצה עונה של צהובים והוא לא שיחק. זהו שרי פלח. גוזלן. ג'מן. מלך השערים של מכבי חיפה עם 11 חיפושים. ג'מן. זה איתו הוא ערך, מכבי חיפה רכשה אותו מטוברוק קצת יותר מ2 מיליון שקלים. טוואטחה, זה של פלח עולה גבוה. רוצים לרדת אל הדשא, אל שני שדרי הקווים שלנו, כדי לקבל עדכונים. נתחיל כמובן עם הקבוצה המקומית, עם קריית שמונה, ליאב נחמני. ערב טוב. ערב טוב חברים. כן, אז ההרכב של קריית שמונה עם שלושת הבלמים, ברק בחר מנסה קצת להפתיע את אריק בנאדו, אבל השינוי המעניין, דיברתם על זה בתחילת המשחק, כאשר הוא היה ממש הפותח בהרכב, שני חלוצים של בחר לא יכולים לשחק היום עקב פציעות, גם אופיר מזרחי וגם רוג'ר סקולה, לכן שיחה בין איזי שרצתי לבין נשיא מכבי חיפה יעקב שחר מאפשרת להמשה לשחק היום, למרות שהוא מושל במכבי חיפה, ובדרך כלל שחקנים שמושלים מהקבוצה לא יכולים לשחק. תודה ליאב, אנחנו עוד נרחיב על ההיתר הזה שקיבל המשה כדי לשחק במשחק הזה. אנחנו רוצים לחזור אל ההזדמנות הזאת של אלקיים שמקיע כמעט למצב של הפקעה אבל מאבד את הכדור. כן, ואלקיים יצטרך להיזהר, כי כשהוא משחק מגן והוא עולה למעלה והוא חסר בחלק האחורי, למרות שיש לו שם בלמים, מכבי חיפה יש את החלק הקדמי שהוא מאוד קטלני. גם אנחנו רואים שם גם את טורג'מן וגם את גוזלן ועזרא, שלושה שחקנים מאוד מאוד מהירים שבמצב של 3-3 עוד את תודה רבה וערב טוב להדס גרינברג. ערב מצוין חברים. אז כן, מכבי חיפה כמובן מאוד רוצים לפתוח היום את הפלייאוף העליון ברגל ימין. אלון טורג'מן אומר לפני המשחק הזה, אנחנו נבוא לפלייאוף חזקים כדי לקחת את הכרטיס לאירופה. אבל ככה, אתם יודעים, היה שבוע בסגנון רובן ראיוס, אפשר לומר, זאת אחרי שהדיין החליט. תמשיכו, אוקיי, תודה. אז אחרי שבאמת החלטת דיין החליט ככה שרובן ראיוס יבצע עבודות שירות למען הקהילה בית החולים רמב"ן, ומכבי חיפה כרגע ממתינים לאישור של בית החולים רמב"ן, רמב"ם אם הוא אכן יוכל לבצע שם את עבודות השירות. לאחר מכן הכדור יחזור שוב פעם לדיין שיקבל החלטה סופית, ולאחריה יתקבל העונש הפנימי במכבי חיפה. תודה הדס, גם איתך אנחנו עוד נרחיב בעניין של המשה שכן יכול לשחק במשחק הזה ולא יוכל לשחק במשחק שיהיה בקרית שמונה. בינתיים ההזדמנות של עבד, הכדור נעדף והכדור של המשה עולה גבוה. ו-87 דקות בלבד שיחק המשה בקריית שמונה, כולל קצת בגביע, וזה מסתיים עם 3 כיבושים. זה ממוצע של כמעט שער בשעה, מדהים, מדהים. תכף נגיע גם למספרים שלו במכבי חיפה, גם הם מדהימים לכשעצמם. בינתיים כדור הקרן הראשון במשחק,
מורחק על ידי בוקולי, עד אוחיון. מבוצעת עליו עבירה, הכדור יהיה של קריית שמונה. חיימוב, פלח, טוואטחה. אבן. זה הטובה של אדרי. כשבנו את הקבוצה הזאת בתחילת העונה בקריית שמונה, תכננו על שלישיית חלוצים שתכלול את אחמד סבא, את ברק בדש ואת דוד מנגה. מה שיוצא היום זה אחמד עבד והוא הממשה. מלך השערים של קריית שמונה בכל הזמנים במסגרת ליגת העל, שמעון אבוחצירא, כבר בצד הירוק, אבל עדיין סובל מפציעה ולא יכול לשחק. הייתי אומר ממחלה, לא ממחלה, שיעבור אותה מהר ושיחזור למגרש, שם הוא יודע לעשות את הדברים יפה. 35 שערים הוא כבש בקריית שמונה, רק הממשה יכול לסכן את המעמד שלו. קטנל משום הער, זה יגיע לטוואטחה. אל קיים מול טוואטחה, ועכשיו ההרחקה של פרננדס. ואנחנו נראה היום הרבה אל קיים טוואטחה, ככל של קיים יצא קדימה ויסגור אותו. היום הוא לא אמור להיות מגן, הוא אמור לסגור אותו כבר ממרכז המגרש, וככל שהוא יאפשר לו לעשות דברים כמו שעכשיו הערמות והכניסות, אז קריית שמונה יכולה לסבול מזה. מצד שני, אם הוא ידחת אותו יצא חטוף כדורים בחצי שלהם של חיפה, אז ממש טוואטחה לא יגיע לשער בכלל. בינתיים כדור קרן שני למכבי חיפה אחרי העדיפה הזאת של גיא חיימוב. בנאדו, עוזר המאמן הלאומי, עזרא, בוקולי, בול המשקוף. איזו בעיטה של בוקולי. זה בעיטה אדירה מכדור חוזר עם רגל שמאל החלשה שלו, אבל הוא הייתה לו את התחושה הזאת שהוא עומד נכון, הוא מוריד את הגוף. חיימוב לא מספיק להגיע לכדור. עוד כדור קרן של חן עזרא, חיימוב נשאר בשער, והנגיחה הפעם מעל המשקוף. כמה פעמים ראיתם את בוקולי יורה כדור ומזעזע את משקוף השער של היריב? שים לב כאן כן, יש כאן נגיעה של חיימוב לפני שהכדור נעדף במשקוף. כן, אבל העמדה של בוקולי, הוא מחכה לכדור החוזר בסביבות ה-20-25 מטר ליד מאה שער, וכשהוא מגיע טוב, הוא מעמיד את עצמו נכון, הוא עוד יוצא מן הכלל. אתה יודע מתי הוא כבש בפעם האחרונה בוקולי? אני זוכר, בקריית אליעזר זה גול ב-30 מטר נגד ימין, אני לא זוכר נגד מי זה היה. נגד חיימוב בקריית שמונה, לפני 7 חודשים, במחזור הפתיחה באוגוסט. שלושים ניצחונות לאריק בנאדו, 44 שערים לגוסטבו בוקולי בכדורגל הישראלי, האחרון שבהם לרשת של חיימוב. איך יצא ל-44 אני לא יודע. צ'צ'ליץ' אל משומר, אבל הנגיחה היא של דלמוני. דוריה של קריית שמונה. כן, ומה שראינו עכשיו בצד הזה זה דלמוני מול משומר. כן, אנחנו נראה את זה הרבה, דלמוני מצד שמאל, כי הוא לא משחק ומגן, הוא מחכה למשומר באמצע המגרש, קנה לו דדל קיים בצד ימין. זה תפקיד המשחק של ברק בכר, הוא רוצה לנסות לקרוא את שני הנגידים של חיפה שלא יתמכו הרבה בהתקפה. ברק בכר בן 34 עם 23 ניצחונות, עונה ראשונה שאותה הוא מתחיל כמאמן.
בקריית שמונה, משמע הוא בנה את הקבוצה הזאת, הוא גם עשה את השינויים תוך כדי, הוא גם נאלץ לוותר על כמה שחקנים תוך כדי, חשובים, משמעותיים, מטוביץ' למשל, ברק בדש למשל, אחמד סבא שלו השתלב. כן, וגם כחלון שנפצע לו, זה שחקנים מאוד חשובים בחלק הקדמי, והוא מצליח להתגבר על זה, זה עבודה של מאמן, זה זכותו יאמר. איש רציני, מחובר לקריית שמונה כבר שנים ארוכות. אימן פה את מחלקת הנוער, הוא מכיר שחקנים צעירים, אנחנו רואים על הספסל שחקנים צעירים, אני בטוח שלאט לאט גם הם השתלבו בקבוצה הבוגרת. שרי פלח, אדרי, שריקה של פלח, אבל יש שריקה של גרינפלד, כדור יש את מכבי חיפה. ברק בחר לפני המשחק היה קצת מתוח, נכון? כן, מתוח זה טבעי לגבי מכבי חיפה בבית, משחק שמאוד חשוב לו מבחינת המיקום לגבי אירופה. סך הכל מאמן כזה שמצליח למשוך את הקבוצה שלו, להביא אותה לאירופה, להתקדם ולחשוב עליו, זה חשוב מאוד. חלילה, לא התכוונתי מתוח עם קונוטציה שלילית. בסדר, רואים שהמאמן דרוך, גם השחקנים דרוכים, גם השחקנים מחויבים. קודם כל, אוי ואבוי אם הוא לא היה מתוך. מצד שני, זה מתח שעובר עם תחילת המשחק, הוא מרוכז רק במה שקורה על קר הדשא. אני לא בטוח שבהמשך המשחק הוא יהיה כמו שראינו אותו לפני המשחק. שברה של יניב קטן והכדור יהיה של קריית שמונה, וגם העזרה שבעל פה נאורל גרינפלד. קטן ספורטאי אמיתי, הולך גם להתנצל. דלמוני, חן דלמוני. עבירה לא רצינית, קטן עשה בלי שהגיע לכדור, לא בשביל לפגוע בדלמוני. ידוע כשחקן הוגן. עד עכשיו לא עשה הרבה, אז אולי יגיד שזה יכול להעיר אותו קצת. צ'אצ'וליץ'. קהת, צ'אצ'וליץ'. פרננדס, דלמוני, משומר. עזרה. כדור פנימה לתורג'מן. אין נפתח. יש נפתח. יש נפתח. ראינו תקפה נהדרת של מכבי חיפה, לא נראה לי שהיה כאן נבדל, אם אנחנו נראה את זה שוב, אני חושב שתורג'מן היה חצי מטר, אולי כמה סנטומטר לפני שיר צדק, אבל שוב, מכבי חיפה בהתקפה מתפרצת נהדרת, עם חטיפת הכדור, שהכדור יצא חן עזרה, ראינו גם את הוואטחה עושה תנועה משוחרר, וגם את תורג'מן וגם את קטן, היו לו הרבה אופציות מסירה. עבד, יחד עם צ'אצ'וליץ'. שים לב, מספר 5, שיר צדק עומד לפניו, קרוב יותר לשוער. לכן לא הייתה כאן שום עבירה שנבדל, לא היה נבדל בכלל. הנה האיש שדיברתם עליו במשך שבועיים, וגם עדת גרינברג הזכירה אותו, רובן ריוס. שמחכה לעונש של בית הדין המשמעתי. לא נעים להיות בסיטואציה שבה הוא היה הפציעה שהוא גר מודן, פציעה לא נעימה בכלל, מאוד קצת בעייתית, אבל אני חושב שהמועדון צריך קצת לעזור לו, לתמוך בו יותר.
כדור קרן של מכבי חיפה. תורג'מן יפוס עמדה, עזרה ליד הכדור, צ'צ'וליץ' כבר בתוך הרחבה, הבאשה מנסה להרחיק, יתין משתחרר, בועט, וזה יהיה בידיים של חיימוב. אנחנו רוצים לעשות רגע, אבד מקבל את הכדור, אבל משומר שנשאר כשחקן האחורי ביותר, מרחיק, וזהו כדור חוץ של קריית שמונה. רבע שעה מהפתיחה, 0-0 בין השלישית לרביעית. 0-0, מעניין, שתי הקבוצות במגמות התקפיות עם הרבה שחקנים בחלק הקדמי. גוזלן מוצא את תורג'מן, תורג'מן שוב לגוזלן, תופס עמדה, גם עזרה מחכה לכדור הזה, הכדור של גוזלן יצא לקרן, כן. קרן מורחק על ידי צדק, עזרה אל הרחבה, לקחת שבין קיים, עוד הרחקה, שוב בוקולי מנסה, אבן אבראי של פלח, יהיה כאן כפתיס צהוב. הלו סארי, רק חזרת עכשיו מריצוי עונש של 5 כרטיסים צהובים. פלח מרים את הידיים, אבל אתה בראי שמאל, וזה כרטיס צהוב. צריכים להיזהר החבר'ה האלה מהכרטיסים. יום חמישי, סארי פלח יהיה בן 23. דלמוני. המשה. דלמוני, דורה של חיפה, שום הרי לכדור, גוזלן, זאת תורג'מן, עוד כרטיס צהוב. פעם הצהוב הזה יונף לקסיו פרננדס, הברזילאי של קריית שמונה, על העבירה הזו. זה לא מספרה, העבירה הקשה עם שני רגליים, צריך להיזהר פרננדס מהדברים האלה. אם אמרנו שלפלח יש 6 צהובים, עכשיו לפרננדס יש 7. ורק שתדעו שהממוצע של גרינפלד הוא יותר מ5 צהובים למשחק, אז תיזהרו. עזרה ליד הכדור, חומה של שני שחקנים, לא אמורה לעשות רושם על בועט טוב כמו עזרה, וזה אכן עובר את החומה. שוב בוקולי, נראה לי בוקולי רואה קריית שמונה מתעורר. לא, קודם כל הוא ממקן את עצמו במקום מצוין, אין אף שחקן של קריית שמונה שעומד לידו, כדור שיוצא מהתקפה וכדור חוזר, הוא מגיע טוב לכדור, הוא מכין את עצמו טוב, הפעם לא יצא לו לידה טובה, אבל גם קריית שמונה זה צריכה לשים לב לדברים האלה, זה מצב שלישי שבאחד מהם כמעט הופקע שער. אז איומים יש, ביצועים פחות. צדק את פרננדס, דלמוני, תקפת המסירות שלו ביחד עם פראום, תקיחה
של המשה והכדור יוצא לחוץ. תראה, זה היה ניסיון מעניין עכשיו שהתחיל דווקא עם דלמוני ועבר לעודד אלקיים. שני השחקנים האלה, בגלל שחיפה משחקת עם שלושה חלוצים ושני קשרים אחוריים, ידין ו... הנה, אנחנו רואים את עודד אלקיים מקבל את הכדור. הם שחקנים מאוד מאוד חשובים. הם השחקנים החופשיים במערך של ברק בחר. וככל שהם יעלו יותר ויתמכו במשחק התקפה, הם אלה שיבואו חופשי, הם יוכלו להרים כדור, הם יוכלו לבעוט, להתקדם עד השער, והם יוכלו להעמיד גם שחקן מול השער. יום שלישי! בטח כבר רשמתם לעצמכם. דרבי במנצ'סטר. היונייטד נגד הסיטי 9:30. שידור ישיר גם בספורט אחד. וגם בספורט אחד, HD. כדור חוץ של משומר. תורצ'מן. תוואטחה. עזרה תופס עמדה משמאל, אבל תוואטחה הולך על תורצ'מן. עכשיו עזרה. אל תוואטחה יחד איתו מתן אוחיון. אל קיים. והנה לכם עוד כדור קרן של מכבי חיפה. חיימוב יוצא. אבד. מאיר, תחבולה לשחקן הזה. צ'וצ'וליץ'. אוחיון. נתן לעצמו מקדמה ואיבד את הכדור. אוחיון. לא מדייק. ידין, בוקולי, ידין, גוזלן, משומר, יורה לחוץ. החטיפה של משומר הייתה טובה, הכניסה שלו למרכז, אבל אז ראינו תורג'מן בצד ימין חופשי לחלוטין, שני שחקני הגנה נצמדו למשומר, הוא היה חייב לתת הכדור לתורג'מן שהיה לבד. טוב, הבטחתי לגעת קצת במשה, ואולי המספרים יעידו טוב יותר, עוד עצים לב. הוא שיחק במכבי חיפה 58 משחקים וכבש בהם 25 שערים. כמי שמבין קצת בשערים, אתה מבין את האספק הזה? תשמע, מבחינה סטטיסטית זה אספק מצוין. אני חושב שיש לו את זה. אני ראיתי לו גם פעם אחת במשחק בנתניה, מגיע לארבעה מצבים וכובש ארבעה שערים. המשחק הראשון שלו במכבי חיפה, 4-1. תראה, אנחנו לא רואים אותו, הוא לא עושה הרבה. אבל שהוא יקבל את הכדור ליד השער, יכול להיות שהוא יעשה ממנו שער. ובשביל זה שחקנים כאלה צריכים להיות על המגרש. איפשהו גוזלן יכול לנצל את המצב הזה לחיבוש, אבל... זה עניין של קבלת החלטות. אם הכדור כבר היה קרוב לרגל שלו ולא לידו אף אחד ואנחנו נראה את זה, והכדור לא בטוב, אז צריך ללמוד, ואני ללמד את הילדים קודם כל להשתלט עליו, לעצור אותו שנה לחלחת, ואז ננסות לבעוט. פעולה יפה של תורג'מן, הוא בא מצד ימין, הנה, כאן, הוא כבר מגיע לכדור. מגיע תורג'מן לכדור, היה צריך לנסות לעצור אותו. הכדור לא בטוב אליו לרגל. בראון. אל קיים. קהת. מסירות משה ובועט. הידיים של עדן. קריאת זה גם ילד מוכשר שגדל במכבי תל אביב, מצטרף לרמת לקריית שמונה, זה שחקן שיודע לבוא מהקו האחורי. ראינו עכשיו ביתה שלו מרחוק, אבל יש לו ראיית משחק, משחק ראש יוצא מן הכלל. לפעמים כשאתה לא יכול לתפוס מקום בקבוצות גדולות, אתה בא לקבוצה קטנה כמו קריית שמונה, שהיא כבר לא כל כך קבוצה קטנה, ואתה יכול להשתלב בה ולהיכנס לעניינים, ואז לחזור למועדון הגדול שגדלת בו עם דלתות פתוחות. בתאונה הזאת הוא פתח במכבי יפני. מתחתית הליגה הלאומית, או למען הדיוק, כשהוא שחק בה לא הייתה קבוצה תחתית, עכשיו היא קבוצה תחתית. משומר אל צ'צ'וליץ'. עזרה. בוקולי.
ידין שומה קטן תורג'מן ככל שהוא עושה את הדרך אל האגף הוא סוחב איתו גם את שיר צדק לאזור הזה ואולי זאת המטרה לא יודע, אני צריך לראות שוב אני לא כל כך ראיתי עבירה של תורג'מן אבל אנחנו נראה את זה שוב אולי יפה של קיאט רחוק לראות לאדרי זה ניסיון יפה, זה ניסיון טוב אבל המרחק הוא זה שקובע כדור לא מספיק חזק אבל הילד המוכשר הזה הוא מי ש... הוא ימשיך ויתמיד ויתנו לו לשחק ויכול להגיע רחוק צדק אבד קיים חיידים גולם חייב לשפר את החלק ההתקפי שלו, את המחשבה ההתקפית שלו, מגיע לאזורים שהוא חייב לשחרר מהר את הכדור, הוא צריך לקבל את ההחלטה הנכונה, אבל כל רגע שהוא מחזיק את הכדור שנייה אחת מיותרת, אז מתנפנים על שחקני חיפה, חוצרים את הכדור, ומזה יכולה את התקפה מתפרצת. בשבוע הבא, שבת כבר תהיה שופעת יותר, יהיו... גם ארבעה משחקים במסגרת הבית התחתון וגם שלושה משחקים במסגרת הבית העליון המחזור יהיה מלא היום רק טעימה קטנה מהמשחקי הבית העליון אחר כך נחזור לשבעה שבועות שבהם נקבל מחזור מלא בינתיים עבד מקבל כאן המשה תופס עמדה פלח שומר עליו גם כעד מבקש את הכדור עבד מול צ'וצ'וליץ' מרים את הראש, ההחלטות שלו צריכות להיות יותר מהירות כי עד שהוא משחרר את הכדור כבר רואי כעת סגור כל הגנה של מכבי חיפה מצליחה לחזור אני מכיר מספר 7 בלבן איזה קבוצה אחרת שגם כן עושה את התרגיל הזה של להעביר את הכדור, את הרגליים מעל הכדור הוא בדרך כלל מצליח לו גוזלן כעת עבירה של גוזלן הכדור של קריית שמונה ריאל מדריד מחר מול בלבאו שידור ישיר צ'צ'וליץ' ידין עזרה מריץ את טוואטחה יחד איתו גם אוחיון טוואטחה מגיע אל הכדור גוזלן בתוך הרחבה לא מגיע טוב אל הכדור טוואטחה היום 70% בחלק ההתקפי 30% בחלק ההגנתי 70-30? כן, היום אנחנו מבינים שבשיטת המשחק של מכבי חיפה הוא מקבל את המשימות אנחנו רואים אותו גם יוצא הרבה בניגוד למשום שדווקא הוא לא עולה יותר אז טוואטחה הוא זה שאחרי על ההצטרפות של השחקנים מהקו השמאלי האחורי שני בישולים הוא כבר סאונה קטן תורג'מן קטן בוקולי קטן תורג'מן צ'וצ'וליץ' קהט פרננדס קהט טוב, לפי התמונה הזאת שאתה רואה עכשיו עוד את מכנס זה אומר שברק בחר לא מרוצה מהשיטה עד עכשיו במשך 29 דקות אדריאן רוטשט עומד להצטרף אל המשחק
וזה אומר שיכול להיות שיוצא מגן ימני קיים, ואז דלמון יורד לשחק מגן שמאלי, ואז הוא משחק עם ארבעה שחקני קו אחורי, שני שחקני קישור במרכז, ואז רוטשט נכנס לשחק ליד רואי קהל שדלמון יצא עוד אלמון, אני נראה לי דווקא שעודד אל קיים הוא החוליה יותר חמש. בוא נראה עכשיו דלמוני שש, דלמוני יוצא יאב לחמני, אנחנו איתך. כן, ברק בחר כבר לפני כמה דקות הסתובב בספסל ואמר לא עובר, לא עובד, כל הזמן מגיעים על האגף של חין דלמוני, אז הוא משנה את המערך הטקטי שלו, הוא התחיל עם שלושה בלמים, עכשיו הוא משנה את המערך כאשר מתן אוחיון זז לעמדה של דלמוני ורוד שתיכנס לאמצע. כן, ואנחנו נראה פחות את עודד קיים יוצא, אני לא מאמין שהם ישחקו עכשיו עם שלושה בלמים, הם ישחקו עם ארבעה שחקני קו אחורי, כשרוצ'ט יבוא לעזור קצת אירועי קיאט במרכז המדרש. אוחיון בעמדה הזאת לא ראינו אותו עד עכשיו, שומר מוקולי צדק ידין פרננדס יחד עם תורג'מן חיימוב. דלמוני באופן כללי שם חדש בשמי ליגת העל, היה לו בעבר שני משחקים בהפועל רמת גן שהייתה בליגה הראשונה, אבל כאן הוא קיבל קרדיט גדול יותר, בחור ששיחק עם וובה בראון בילדים של הפועל רמת גן, היה בהכוח, היה בביתר תל אביב ובקריית שמונה, תקע יתד איתן ושיחק לו מעט משחקים. עכשיו בעקבות השיטה רוטשט בפנים, אחד השרידים שנותרו כאן מהאליפות הבלתי נשכחת של קריית שמונה, משומר לקורה ולחוץ. וואו, מה הוא עשה את זה כל כך טוב, שבאמת הוא מתפלל איך הכדור הזה לא נכנס, אבל התקפה יפה, משומר הוא הגיע מהקו אחורי, מכין את עצמו נכון, מעמיד את הכדור, בועד יוצא מן הכלל, חיימוב לא יכול להגיע לכדור. איזה מזל רע. איך קוראים למשחק הזה כשהיינו ילדים, שלוש קורות פנדל? סטנגה, יותר נכון. הסטנגה, אוקיי, אז בוקולי כבר בעט למשקוף עכשיו. אבל אתה יודע, כן. סטנגה זה לא משהו שנרשם, מה שזוכרים בסוף זה כמה כדורים נכנסו לתוך השער. בתקציר זה יהיה. עזרה. תורג'מן, יש נבדל. נבדל צריך לראות את זה. תראה, אני חוזר בי בקטע של השינויים במערך של קריית שמונה, אני לא רואה שומעים, עדיין עם שלושה בלמים, רוטשט נכנס לנקודה של דלמוני, משחק מגן קשר שמאלי. לא, יש שינויים, מתן אוחיון יותר שמאלי עכשיו. כן, אבל עדיין... עד עכשיו ליד אל קיים. אבל עדיין עם שלושה בלמים, עם אוחיון פרננדס בצדק. כן, רק ההסתה היא... של רוטשט משחק במקום דלמוני, כשדלמוני שיחק ממגן קשר עוזר בחלק ההתקפי, הוא לא עשה את זה טוב, ולכן רוטשט נכנס, הוא צריך לחזור הרבה אחורה לעזור בחלק האחורי. שומר, תורג'מן, עזרה, משתחרר, יורה, לחוץ. מה, דקות טובות של מכבי חיפה, אני שחק עם מניעת הכדור, גם התנועה של השחקנים יוצרת מצב שכל שחקן שמקבל את הכדור יש לו הרבה אופציות, הוא צריך להחליט על האופציה הנכונה. חן עזרא היה לה הרבה מה לעשות עם הכדור, והוא החליט שהוא בועט לשער, וזה בסדר מהמקומות האלה. בסופו של דבר, דקות טובות של מכבי חיפה, קריית שמונה חייבת לאט לאט להתארגן, היא עוד לא מספיק מאורגנת במשחק הקבוצתי שלה. חיימוב אל קיים שרוד שתולך לאגף ממש המשקיר אותו עכשיו לאוחיון, ואוחיון בועט גבוה. אז זה שוב ניסיון מעניין שבלם שמצטרף למשחק ההתקפה מסיים אותה לא מספיק טוב, אבל זה מראה את הרצינות ואת היחס של קריית שמונה. הם עולים לשחק, הם רוצים להפקיע שערים, שחקנים באים מהקו האחורי,
מנסים לסיים את זה. טוב, אנחנו נראה שוב לדשא, הפעם לספסל של מכבי חיפה, דאס גרינברג, אנחנו איתך. כן, אז קודם כל בפן ההגנתי בינתיים מבקש גם מתורג'מן, גם מגוזן, ללכת יותר לאחור כשצריכים לעזור בעבודות ההגנה ולעשות יותר לחץ על שחקני ההגנה של קריית שמונה, ומעבר לכך בפן ההתקפי, פרגון גם למשומר, גם להטאוואטחה, מבקש בינתיים להמשיך ולשחק כמה שיותר דרך אגב. חן חן הדס, פלח, טאוואטחה. טלב טוואטחה אל עזרה, תורג'מן. פנקה. שלח את תורג'מן אל הדשא, וזה יהיה כדור חופשי של מכבי חיפה. משה. נריץ עכשיו את אחמד אבד, היציאה של אדרי בוקולי. משחק תשיעי העונה לאיש הזה, אמיר אדרי, בשני המשחקים הראשונים הוא שמר על רשת נקייה, אבל אחר כך ספג בשבעה משחקים נוספים. בשישה, זה השמיע. שומר על רשת נקייה כשאנחנו 36 דקות מהפתיחה. טוואטחה עם פריצה מהאגף. בראון, פנקה, עבד, אחמד עבד, קהת, עזרה, גם גוזדן, גם תורג'מן שם, אבל עזרה עושה את הדרך לבד ונקלף. עזרה, הגיע הזמן שיתחיל לחשוב קצת על הקבוצה שלו. יש לו יכולות אישיות נהדרות, אבל כשאתה משחק קבוצתי אתה יכול גם לבוא לידי ביטוי. עכשיו קבלת החלטות הכי גרוע שיכולה להיות. שני שחקנים עשו לו תנועה, גם גוזדן וגם תורג'מן, הם היו חייבים לקבל את הכדור. פנקה לידאי מקבל, מוצא את בראון, אוחיון משמאל, אבל בראון הולך קדימה עומק ומוצא את פלח. צדק. כדור של פרננדס, הולך לחיימוב, עכשיו מקבל צדק אל אוחיון. פרננדס אל קיים. טוטנה מול סאוטהמפטון מחר 15:20, ספורט אחת וגם HD פרמייר ליג. קטן אל משומר, פלח, שוויון בהחזקת הכדור, נדיר, אה? אבל אולי משהו הולך להשתנות פה עם כדור על גוסלן, חן עזרה וחיימוב עם הכדור. תראה כמה התקפה של חיפה מהירה וקטלנית. תורג'מן מקבל את הכדור, רוזן עושה את התנועה לקרוב, הוא לא מגיע. חן עזרה מגיע לרחוק, הכדור מצליח להגיע אליו, אבל היום יכולת הסיום של מכבי חיפה ליד השער היא לא כל כך טובה. הם מגיעים למצב, הם לא צריכים ליישם את זה לשערים. הרבה יותר מאשר קריית שמונה, הגיעה מכבי חיפה למצבים, אימה, אבל לא ממש במסגרת, צריך לומר. נכון, אם כי צריך להיזהר מהמתפרצות של קריית שמונה, כי קודם ראינו את עבד, לא יצאנו לראות בהילוך חוזר, אבל אם הכדור היה כדור חלש יותר של המשה, עבד היה מוצא את עצמו לבד מול אדרי, זה יכול היה להסתיים אחרת. מצד שני, תראה, כשרוצ'ט משחק בצד יחד עם אל קיים, זה שזה בעיה בחלק השמאלי של קריית שמונה, ומי שצריך לנצל את זה הרבה לעלות זה משומר, הוא עלה פעם או פעמיים וכמעט הסתיים לשם, הוא צריך להמשיך לעשות את זה הרבה. צ'אצ'וליץ', יש גם את המשה, גם את האבד, גם רואי קהת שמצטרף ויכול לסכן את השער של אמיר אדרי.
אתה יודע באיזה קבוצה עוד המשה שיחק חוץ ממכבי חיפה לקריית שמונה? הוא גדל במחלקת הנוער של קריית שמונה, זה מה שאני יודע. ו? הוא שיחק, כן, הוא שיחק במכבי חיפה בקריית שמונה ועוד עוד קבוצה מליגה א' נדמה לי? לא, ליגה ארצית, ליגה לאומית, ליגה לאומית. רגע, רגע, בוא נראה את גוזלן עם כדור הרוחב. כמו אחמד עבד, גם הוא שחק במכבי אחי נצרה. נכון, מכבי אחי נצרה. שהם עלו ליגה באותה שנה. יחד עם המשה, לא שהוא היה גדול באותה עונה ולא שהוא כבש בצרורות, אבל הוא היה שותף לעלייה. עבד שהגיע לקריית שמונה, מי אחי נצרה עכשיו בנבדל? שחקן מצטיין? אתם נכנסים לדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אתם בוחרים אחד מכם, עסקי בנופש בישראל. קולקציית אביב 2014 עכשיו בחנויות. מחסני תאורה. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H-Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. קטן. בוקולי. עזרה. בוקולי. פלח, צ'וצ'וליץ', פלח, צ'וצ'וליץ', עזרא, בראון. עוד שאת משאיר את הכדור לאל קיים, אבל הפריצה שלו נפלמת אצל פלח. ארבע דקות וחצי לתוספת הזמן. אנחנו מחכים לשער הראשון? מה זה מחכים? בקוצר רוח. אוחיון. המשה. אוחיון. עוד כדור קרן. קריית שמונה. חיים כאבים במפסעה. בטח יחכה להפסקה עוד שלוש דקות וחצי וקצת תוספת זמן. כדור הקרן של קריית שמונה. אוחיון אל קהת. יש שחקן פצוע בתוך הרחבה. גרינפלד עוצר את המשחק. זמן טוב כדי לשמוע אותך. עדס גרינברג, אני מבין שאריק דנדו ממש לא מרוצה. כן, הוא לא מרוצה, אבל מה שהכי עצבן אותו בדקה האחרונה הייתה לטענתו עבירה שהתבצעה לעודד אלקיים לפני דקה, והוא פשוט מגיע באמת בצורה מאיימת וצורח על הכוון, למה לא יצא כאן צהוב, למה לא יצא כאן צהוב. כוון ביקש ממנו להירגע, הוא גם פנה ככה לשופט הרביעי שר ארבלי, שאמר לו תתחיל להירגע. הוא גם פנה לכיוון כל יושבי הספסל ואמר להם, אם לא תתחילו להירגע, אחד מכם ימצא את עצמו בחוץ. תודה רבה. בינתיים ראינו את אריק בנדו שמח וצוהל וגם כועס וזוהם, אבל גם נרגע. שותה מים. לא, האמת היא שהייתה כניסה באמת קשה של עודד אלקיים, ראינו משתי רגליים, צריך לזהר עודד אלקיים. בשנה שעברה עודד אלקיים היה שחקן שלו במכבי חיפה. כן, כי לפעמים התוצאות בכניסות האלה הן לא הכי נעימות. 5 משחקים שיחק אלקיים בשנה שעברה במכבי חיפה. אוחיון, בראון, קטן. מנדס מוריד את זה לקהת, אל קיים, צ'וצ'וליץ' אל אמיר אדרי. שני השוערים בני אותו גיל, ושניהם בעצם הייתה להם את אותה עבודה בדיוק במשחק הזה, כי מספר הפעמים שהכדור עשה את הדרך אל המסגרת היה פעם אחת לכל צד. המשה! המשה! והכדור יוצא לחוץ, אני לא יודע איך. הכדור הזה כבר עשה את הדרך אל הרשת, אולי קפץ על הדשא.
והמהלך השתנה, כי הכדור הזה עשה דרכו, כן, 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 הנגיעה של הכדור מוטי, על מוטי. הקרקע? לא, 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 עזוב, זה לא הדשא, זה הסיבוב של הכדור, מה שסיבב את הכדור עם חבר ימין של ענה, והכדור הסתובב כלפי החוץ, אם היה עושה את זה הפוך, יכול להיות שם מסובב כלפי פנים, אבל כדור ענק של רואי קיאט, אם כי, בהילוך חוזר, אני צריך לראות, נראה שהמשה היה בנבדל. שריקה לא הייתה, הנפת דגל של הכוון לא הייתה, המשה עשה מה שצריך לעשות, והיה קרוב, קרוב, וואו, להגשים שאיפה. אז אמר שדיברנו על זה שיכול משחק שלהם לא רואים אותו, אבל לקבל את ההזדמנות שלו, הוא היה צריך לכבוש בו את השאר של מכבי חיפה. אתה לפי הממוצע שלו בקריית שמונה, הוא צריך לחכות עד הדקה ה-62 כדי לכבוש. אוחיון! בראון! ירקיים? הוא היה מהמנודים במכבי חיפה. תמן שם מיד הגדר. הנה בואו נחזור אל האירוע. אנחנו רואים כאן ש... לא, אין נבדל. אין נבדל. ממש התושב בוקעתה שברמת הגולן התחיל כאמור לשחק בליגה האזורית ברמת הגולן לפני שהגיע לקריית שמונה. השעון מה הוא אומר? 20 שניות לפני השריקה האחרונה לחלק הראשון של המשחק, שהיה חלק לא כל כך רע, שהתוצאה לא תתה אתכם, נכון עודד? כן, אני מאוד נהניתי, משחק טוב, משחק קצבי, בעיקר משחק עם מגמות התקפיות, גם מכבי חיפה באה לפה לנצח ושולחת הרבה שחקנים קדימה, גם קריית שמונה, אומנם היא פחות שחקנים בחלק הקדמי, אבל היא רואה קדימה. הסתיימה המחצית הראשונה, 0-0, הזדמנות גדולה, לאיש שראינו בתמונה, הוא היה ממש שם על הכדור שלו, זמזם את הקורה. ויצא לחוץ, אריק בנאדו כבר שמענו לא מרוצה מהתצוגה של החניכים שלו, יש לו מה להגיד להם בחדר ההלבשה. ופרננדס שראה את הכרטיס הצהוב, מורן גרינפלד, חיכה להפסקת המשחק כדי להגיד לו את מה שעל ליבו. אנחנו יוצאים להודעות, ומיד אחריהן לירן שכנר וניר לוין יביאו לנו את האירועים המרתקים שהיו לפני שעה קלה בבאר שבע. שאת זה יכול להיות של רואי קיאט יוצא וכך, שים לב עודד, זוהי התקפה מאוד מאוד מעניינת שכוללת גם את אחמד עבד, גם את וויה ממשה וגם את מנגה, וממול יש לנו את שופל בוס לון טורג'מן וכן עזרה, זה שלישיית חלוצים נהדרת, כל כך הרבה שחקנים טובים, כל כך הרבה שחקנים מוכשרים, אני מאמין שלא נחזור הביתה עם 0-0. מה מאמין? הבטחת? לא, ממש לא. הבטחת ש... אם לא, אני יורד לכמה דקות. לא, לא. אם לא, אנחנו מורידים אותך. מה אתה יורד? מורידים אותך בדרך. אם אתה לא תסדר שערים, מי יסדר? אתה אז גרינברג?
יאב נחמני, מנדה הנגיעה הראשונה בכדור, גוזלן גוזלן מוצא את עזרה, טורג'מן יום ראשון הוא חגג 100 הופעות במדי ליגת ווינר. בחיפה יש לו 80 הופעות, זאת הופעה 81 במכבי חיפה, אבל הספיק לעשות גם 20 משחקים בהפועל פתח תקווה. צדק אל קיים, פלח, עזרה, סיבוב נהדר על בראון, משאיר את בראון מאחור, אבל המשה מבצע עבירה וחוטף ושריקה של דרוקה. הסיבוב היה נהדר, אבל וגם הייתה עבירה כאן, אבל אחרי הסיבוב צריך לשחרר את הכדור יותר מהר, לא להמשיך כל הזמן עם הכדור. טלב טוואט חיים כדור חוץ, אמשה, מנגה, אמשה יחד איתו בוקולי, הדס גרימפר. הדס? כן כן, אני איתכם. קודם כל מוטי אל תזלזל ביכולות ההתקפיות שלי, זה בתור התחלה. לעומת מכניס? תשמע, יותר קרובה ממני למגרש, יכולה ישר להיכנס. קודם כל בנוגע למה שאמר לנו בנאדו במחצית, תמשיך. כן, כי מנגה עכשיו מנסה לשלוח כדור, אנחנו נהיה עם ההתקפה, מיד נשוב אלייך. רוצ'ט, דור טוב לאוחיון אל הרחבה, וזה יהיה כדור קרן, אבל יש פציעה ואנחנו איתך הדס. אז מה שבנאדו ביקש במחצית בין היתר, משחקני מרכז שדה, גם קטן, גם ידין, גם בוקול, להיות יותר דומיננטים, יותר אגרסיביים במרכז שדה, כדי לא לתת לקירת שמונה לעבור בקלות את החצי, ודיברתם על שערים, עדיין לא נכבשו, אז אולי זה יגיע מהספסל, בינתיים גם פוירד, גם פרישקין מתחמים, כנל גם אבו קראט, אולי מישהו מהם יכנס לבוא בקרוב. חן חן, הדסה אחר לפני כדור הקרן השלישי במשחק של קריית שמונה, לא לפני שהתאפלו כאן בסרי פלח. פלח מתושש, את הרפואי של מכבי חיפה נשאר איתו מאחורי הקווים כדי לאפשר את חידוש המשחק. חיפה עם שחקן פחות, כדור הקרן של מנגה נעדף. פנקה מוריד את זה, פרננדס, טוואטחה, עדיין גם פלח חזר, יש לנו 11 מול 11. תהיה של חיפה. לא, אני לא ככה מבין את ההחלטה, זה היה שקריית שמונה בסך הכל הוא הוציא אותו קדימה יותר, לא צריך להעביר את הכדור בחיפה, יחזור שיהיה עוד שקריית שמונה לדעתי. לא? לא, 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 הוא הורה על כדור למכבי חיפה. שאם לא יעבור עוד 5-10 דקות וחיפה לא תגיע למצבים או לא תכבוש, אנחנו נראה שם שינויים, או גוזלה, אולי ייכנס פרישקין, אולי ייכנס ורד, אבל חייב לבוא שינוי.
חיים עמיחי ידין נהנה כאן בכאבים. טבלה פנימית של שש הקבוצות הראשונות בליגה טווינר, מכבי חיפה דווקא מקדימה את קריית שמונה. זה רק טבלה פנימית, לא נראה באמת ערך. של בני סכנין ביבר 7-0-2 לא ישנה את המיקום של שתי הקבוצות האלה במידה. המשחק הזה לא יוכרע. פרננדס לא לוקח סיכונים, מול חיים הוא מוציא את הכדור הזה אל האגף, ועכשיו שיר צדק יכול להתחיל לפתח התקפה בעבור קריית שמונה. כן, קריית שמונה יצא ממצב מביך בצורה טובה. שימו לב כאן לצילום הזה, לוזן סידר מפגש בין פרננדס לבין חיימוב. אביחי עדין נשאר במדים הירוקים של מכבי חיפה, עוד אין לו. צדק בראון, צדק אוחיון, חטיפה טובה של קטן, תורג'מן מחכה, גוזלן מחכה לכדור הזה, שניהם בתוך הרחבה, גוזלן מגיע, גבוה גבוה. הכל היה טוב עד הרגע שהכדור מגיע לגוזלן, וגוזלן שולח אותו גבוה. התקפה נהדרת של מכבי חיפה. כל מהלך הכדור, מרגע החטיפה של קאטה, דרך העקיפה של משומר ואת חנזה, כל הקבלות כדור היה נכון, גם הפס של משומר הוא גדול לגוזלן. חזרנו לנקודת הסיום. החוצה הצמחה ליד השאר, חוסר הריכוז, היכולת לכבוס את השאר, היא אחריה של מכבי חיפה במשחק היום. איום צ'י? צ'י של מכבי חיפה, אבל לא למסגרת. אז אולי עוד סיבה לאריק בנאדו להחליק את גוזלן ופרישקין. אם כי אני, אתה שואל אותי, גם שחקן שמגיע למצבים ועושה תנועה, וגוזלן מגיע למצבים ועושה תנועה, אני הייתי משאיר אותו. פרננדס, חיימוב, להודיע לך עוד את שפרישקין, שכבר קם מהספסל ורח סרגלי חימום, חזר לספסל. אין, אבל זה לא לעוד הרבה זמן. חיפה לא תכבוש ותגיע למצבים, הוא יתכנס בצורו, הוא עידן פרק. עבד, שוב יחד עם תרועתך. מנגה. אל קיים. מנגה
גמר יורופ קאפ, משחק הגומלין של הפועל ירושלים שניצחה במלחה בהפרש של 3 נקודות מסל נדר של יותם אלפרין בשניות האחרונות, יוצאת למשחק הגומלין לאולם חם ביתי ותנסה לעשות זאת בכל זאת. מאחל לירושלים להפסיד בהפרש של 2 נקודות. חיימוב צדק, פרננדס קיים, בדל קיים החמיץ העונה רק משחק אחד בקריית שמונה. אז גרינברג, אני סקרן לדעת מה הסיפור הזה עם פרישקין, קם ויושב, קם ויושב. כן, תשמעו, לפני המשחק קודם כל התלונן על כאבי בטן, מסתבר שביומה האחרונה היו לו לא מעט הקאות, הוא חולה, אולי קלקול קיבה, הלך להתחמם, וכעבור דקה ביקש לחזור לספסל, אני בספק שנוכל לראות אותו היום. טוב, אז יש עוד שחקנים, מי שתדע ורד, מי שיכול להיכנס ולעזור, ועשה את זה טוב ברמת השרון. פרישקין ההונגרי שיחק 6 משחקים במכבי חיפה, התפוקה שלו שער אחד. זהו שמואל שיימן. גוזלן זה כמו משחק ביתי כאן, הוא הרי טבריאני. כדור החזרה לא טוב של בראון, טוב שחיים עובר, אני יוצא כדי להרחיק. פלח ממש הלוחץ, פלח שולח את זה לחוץ, הכדור יהיה של קריית שמונה. שלו בליגת העל כבש לרשת של מכבי חיפה בעונה שעברה לפני שנה בהפסד 2-3 של קריית שמונה. קטן מאבד, צדק, אוחיון, צ'צ'ליץ', פלח, טוואטחה, כמה עבד עובד, כמה משטחים הוא שורף, ועכשיו ידין צריך לראות את הכרטיס הצהוב של גרינפלד. הוא יראה, אבל הוא יראה בזמן המתאים וברגע המתאים, והרגע הזה לא מגיע. גרינפלד פשוט המשחק לא נעצר, הוא לא יכול עכשיו להוציא. כן, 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 עזרא. זה מבחינתו של ידין שהכדור יישאר בתוך המשחק כל הזמן. אתה אומר עד הדקה 90. אז כבר כל עזרא עובד זמן. בוקולי קדימה לעזרא, יחד איתו צדק. כדור קרן. שביעי של מכבי חיפה. הוא שכח מהצהוב. בחר
בחר מנסה להזכיר. לא. נתאי מגבעת הכדור, חיימוב. מקדים את גוזלן וקולט. יש עבירה על המשה. עבירה של משומר. אני אומר שזה לא צהוב, כמו שנופק, כי הוא מאבד את השיעורים משקל, הוא דוחף, הוא הולך אחורה, לא, לא. זה צהוב. זה צהוב, צהוב. צהוב בוהק. דוד מנגה. פלח מוריד. אל קיים לא מדייק. קטן. קדימה לתורג'מן. מה שאני לא מצליח להבין בכדורגל קצת, זה למה שחקן כמו מנגה, שיש לו משחק ראש יוצא מן הכלל וחלוץ, הוא זה שצריך להקביע את הכדור על ה-30-40 מטר, במקום להיות השחקן המסיים בתוך החוות ה-16. הוא מלך השערים של קריית שמונה, הוא צריך להיות ליד השער, הוא לא צריך להקביע. ראינו את אורי אוזן העוזר של אריק בנאדו מתדרך את עידן ורד לפני הכניסה שלו למשחק. ביום ראשון הכניסה שלו סדרה 3 נקודות למכבי חיפה והצמידה אותה לקריית שמונה עם שער הניצחון לרשת של רמת השרון. ואז החילוף היה סופר מוצלח, כי גם המבשל היה שחקן שלא פתח בהרכב. שומר ומנגה. מתן אוחיון עם כדור החוץ. מנגה. וזה יש את מכבי חיפה. עכשיו התבצע החילוף. יניב קטן. מסיים את חלקו במשחק הזה. אין אף אחד על המגרש הזה עם כמות משחקים כמו של יניב קטן. 466 משחקים. השנה הוא החמיץ 5. טוב, זה יהיה מאוד מעניין עכשיו. באלף לגבי קטן, הוא עדיין לא יכול לחזור לכושר של 90 דקות, הוא חוזר אחרי המצויה בשבוע שעבר, הוא לא סיים 90 דקות גם היום לו, אבל יהיה מעניין עכשיו לראות את מכבי חיפה מסיימת עם 3 שחקנים בחלק הקדמי, עם גוזלן, עם תורג'מן ועם עידן ורד, כשחן עזרא אולי זה שיסייק את השחקן החופשי, עם 2 קשרים בלבד, גם בוקולי וגם ידין, יצטרכו גם מצד אחד להעביר את הכדור מהר קדימה וגם מצד שני לסגור את 2 המגינים שעולים. מעניין יהיה מבחינת קריית שמונה אם היא תשלוט יותר במשחק, אם היא תנסה לנצח את המשחק דרך השליטה במרכז המגרש. מבחינת קטן שהוא סגן מלך השערים מבין השחקנים לים בליגת ווינר השנה הזאת, עוד לא כבש. אתה יודע מי מלך הפעילים? אתה. כל הזמן פעיל בעמדת שידור. לכן אני אומר, עומר דמר התכבש יותר מכאן. אבב, יש פנדל. קריית שמונה מקבלת פנדל בעקבות ההכשלה הזאת של טלב טוואטחה על אחמד אבב. השחקנים של מכבי חיפה עטים על הכוון במטרה לשנות את רוע הגזירה. קרינפלד מונע, יוצר חיץ בינם לבין הכוון. תהיה כאן פנדל לקריית שמונה בדקה ה-65, עד שיבטרו אותו. קודם כל, אתה יודע, קרינפלד היה הרבה יותר קרוב לכדור מהכוון, אני לא יודעים מה הריצה שלהם, אבל נכון, הכדור, ההכשלה היא מחוץ לרחבה. בוודאות, בוודאות. ההכשלה היא מחוץ לרחבה, זה לא פנדל. קרינפלד, הם באים בטענות לכוון, לא בגלל שהוא אמר לו, בגלל שהוא צריך להגיד לו שההכשלה הייתה מחוץ לרחבה, בצדק עושים שחקן הפיפה. אוראל קרינפלד טועה בהחלטה שלו, כי העבירה נעשתה מחוץ לרחבה. זה לא משנה שאחמד עבד נופל בתוך הרחבה ויכול גם להתגלגל עד לתוך השער. העבירה בוצעה
בוודאות מחוץ הרחבה, והפנדל עושה עוול עם מכבי חיפה. בואו נחזור ונראה את זה שוב. אז זה הטענות של שחקני חיפה ובצדק. נכון שזה גבולי, ונכון שלאורל גרינפלד אין את ההילוכים החוזרים שלנו, אנחנו לא מתיימרים להיות חכמים יותר, פשוט קובעים את העובדה. טוואטחה רואה גם כרטיס צהוב על הוויכוחים האלה, צהוב רביעי שלו העונה. והטענה של השחקנים של מכבי חיפה, מה ריצה אל הכוון, היא כדי שיבהיר שהעבירה הייתה בחוץ. כן, גם טוואטחה צודק, הוא רואה בדיוק איפה הייתה עכשיו, הוא הכי קרוב לאירוע. אבל ההחלטה נפלה. הוא לא יכול לבטל כבר את הפנדל. לא יכול לבטל, אבל יש שיחה ביניהם. מדברים ביניהם, כן. אבל ההחלטה נפלה. מי בועט אם לא רואה במשה? רק המשה ייקח את הכדור הזה. וואו, מה עובר לו בראש? וואו, מה מסתובב לו בבטן? המשה מול אדרי. המשה מול מכבי חיפה. 1-0 לקריית שמונה. מי המשה עשה את זה? כל התקופה שנידו אותו, על התקופה שהשפילו אותו, ממש המדייק מהנקודה הלבנה, וקריית שמונה עולה ליתרון של 1-0. טוב, אז אתה ריק בנאדו, זה מאוד מעניין, והוא בטח כועס, וקריית שמונה זה לא צריך לעניין, כי ממש האיש המדובר ביותר, האיש ששיחק במכבי חיפה, ולא שיחק, לא נכון, לא מספיק לו, שיחק, כובש את ה-1-0. אם אתה שואל אותי, אני אוהב שחליצים בועטים את הפנדלים, הם הרבה יותר רגועים מיד השאר, יותר קולים כאלה, 1-0 שאמרתי לך שאנחנו נחזור עם שערים, אני מאמין שמכבי חיפה עכשיו תשחק הרבה יותר התקפי, גם קריית שמונה תנסה לכבוש את השני, אני אראה עוד שערים. אנחנו לפני המשחק נמצאים קרוב מאוד לחדר ההלבשה של קריית שמונה, קרוב מאוד מאוד לחדר הטיפולים, ושמענו את הלחשושים עד כמה כל השחקנים יחד מתלכדים ורוצים לעזור לאמשה כדי שיכבוש, והנה הוא כובש את השער שמעלה את קריית שמונה ליתרון בדקה 67. חיפה מהעבר השני, פנק המרחיק, אמרתי שכל 62 דקות הוא כובש, והגענו לדקה 67. תשמע, זה מספרים מטורפים. תראה, זה פנדל, זה נכון, נכון, זה הרבה יותר גם מאשר במשחק הרגיל. הוא הגיע למצב אחד, כמעט הפקיע, והמצב השני שהוא קל יותר, זה הפנדל. הוא יודע לעשות את זה, הוא שקט, הוא רגוע. הוא יהיה שקט והוא יהיה רגוע גם אחרי המשחק. הוא לא יתבטא, הוא לא יצא בהצהרות, הוא לא... רגע. הוא לא ינצל את השער הזה כדי לסגור חשבונות. זה המשה, באופי שלו, כזה הוא, אבל בפנים, מה זה שמח? מה זה שמח? כדור קרן שמיני של מכבי חיפה. צ'וצ'ולית שם, ורד שם, פלח שם, וגם פרננדס שמרחיק את הכדור, ספק ביד, ספק בחזה, נחזור ונראה, בינתיים יציאה של אמיר אדרי. תשמע, זה לא יציאה, זה עבירה של אמיר אדרי. עבירה, אפילו עבירה. יש לנו לראות גם את היציאה הזאת שלו, שני שחקנים על הדשא, יש לנו גם את פרננדס, כשהרחיק, האם הכדור מגע לו ביד, ובוקולי מבקש מגרינפלד כדור עונשין מ-11 מטרים. העבירה היא על המשה, האיש שהכניע את אדרי, בואו נראה, כאן אין שום יד, לא, קשה לראות, ממש לא, תראה את גובה הכדור נמוך, הוא לא מגיע לו אפילו לבטן, ופה זה עבירה, לא אדום, כי הוא לא שחקן אחרון, גם לא בטוח מיני שימונת שער במיליון אחוז, כי יש את עמיחי ידין, אבל זה עבירה, זה... קודם כל אני חושב שהוא כן אחרון עוד, שלא סופרים שחקן אחד בין אם הוא שוער או בין אם הוא שחקן שדה. נכון, בעיקר זה אם הוא מנע שער בטוח, ואני לא בטוח שזה פה הוא מונע שער בטוח, כי יש עוד שחקנים שיכולים מאחור להגיע לכדור. פה הכדור נמוך, אני לא חושב. חיפשנו עוד זווית כדי לראות אם הכדור נוגע ביד של פרננדס.
אתה רואה, אביחי עדין, תופסים אותו כזה. כן, אווירה של צהוב זה בטוח, אווירה גם הייתה כאן אווירה. זה לא הייתה שריקה גם. זה לא היה גם צהוב. אורל גרינפלד עם הכוחות העולים של שופטי הכדורגל בארץ שגה בפסיקת כדור העונשין 11 מטרים בדקה ה-67. בטח הוא ירד עם הקלטת, לא? כן. וגם עכשיו ההחלטה שלו לא הייתה טובה. צדק אחורנית לחיימוב, שוער של קריית שמונה, צ'אצ'וליץ'. לוצ'ק. מנגה. אנחנו מתעניינים מאוד מה קורה לספסל של מכבי חיפה בדקות האלה, עד אז גרינברג. מאוד כועסים, מאוד עצבניים כאן על כך שלטענתם לא היה פנדל, כמו שגם אתם אמרתם, גם כועסים על זה שבמחצית הראשונה לא היה אופסט שנשרק לזכותה. עבר לכך העצבים כנראה של הספסל מקרינים גם לדשא, טוואטחה ממש כמעט בעימות פיזי עם אדריאן רוצ'ק בעקבות העצבים של הדקות האחרונות, רק אחמד עבד שבא למפריד ביניהם מונע עימות יותר חריף. תודה דס, וכדור קרן של מכבי חיפה. בינתיים אנחנו רוצים לראות כאן את ההכשלה, פעם נוספת ההכשלה של טוואטחה והשאר של המשה. לא הבנתי אם הסימון הזה שלו הוא מתנצל בפני הקהל של מכבי חיפה או את הקהל להרגיע, אבל המשה עושה את מה שכל אחד אחר היה מאוד מאוד רוצה לעשות אחרי התקופה הקשה שהוא עבר במכבי חיפה. קשה מאוד. שמח בלב, קר בידיים, מרגיע את האוהדים של חיפה, אבל זה בסדר גמור. בינתיים אני מבין שהשוער אמיר אדרי בעקבות אותה פגיעה מתקשה להמשיך במשחק. הדס גרינברג, האם יש כוונה להחליף אותו? יש סיכוי מאוד גבוה שהוא יוחלף. לפני מספר רגעים הוא מסמן שהוא ממש מתקשה לדרוך על הרגל ולהמשיך. בבקשה שיתנו לו ממש עוד מספר רגעים לראות אם הוא יוכל לסיים את המשחק הזה. בינתיים אנחנו כמו שרואים הוא מדדה, ובינתיים שרנוב כבר ככה מחליף כאן את בגדה, ויתכן שממש עוד מספר רגעים הוא ייכנס. בויאן שרנוב שיוציא את הכדור פנח. להיות שאמיר אדרי, אנחנו נוכל לראות את זה כאן, ניצל מכרטיס אדום של אורל גרינפלד. מנע מצב הפקעה, איזה משמעות אם היה אחרון או לא, אבל הוא לא יכול להמשיך ושרן הוא ייכנס במקומו. זמן טוב כדי לתת לכם עוד תזכורת לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד. אתם בוחרים, אחד מכם יזכה בנופש בישראל. קולקציית אביב 2014 עכשיו בחנויות. מחסני תאורה. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. לא מבין למה בדקות האלה שמטפלים באדרי לא לוקחים כדור קצת ומחממים את שרנוב, שיקח מישהו מהספסל, לא יודע, שמאמן הכושר, הוא נכנס מהספסל ישירות למגרש. יש את ה-2-3 דקות האלה שאפשר לעשות לו את החימור. בשבת הבאה מכבי חיפה יוצאת לבלומפילד למשחק מול הפועל תל אביב. אנחנו נשדר את המשחק הזה 17:45.
אנחנו גם עוד לא רואים חילוף, אתה רואה, מנסה אדרי להמשיך, אבל עכשיו זה הזמן, הוא לא נעים, הוא לא נכנס, אז לעשות לו חימום. הוא לא נגע בכדור, אם הוא ייכנס עכשיו, נכנס שוער למשחק בלי שהוא נגע פעם בכדור. בינתיים ראינו גם את גיאור אנטן, מאמן השוערים של מכבי חיפה, היינו עכשיו יחד עם שרנוב, שעוד לא ממש גם מוכן כדי להיכנס, אבל בינתיים אדרי מסמן שהוא יכול להמשיך. כבר תפס את ההפודה הראשונה במכבי חיפה, יוותר עליה כל כך בקלות. 14 דקות לפני תוספת הזמן, 1-0 לקריית שמונה, מאותו פנדל של גויה ממשה בדקה ה-67, עם העבירה של טוואטחה על אחמד עבד. צריך לומר שאילו הייתה עבירה מבוצעת על הקו, על הקו, זה פנדל, אבל העבירה לא הייתה על הקו, הייתה מחוץ לקו, ולכן ההחלטה של אורל גרינפלד עושה עוול עם מכבי חיפה. רוצ'ט אין קיים, רול קרן רביעי של קריית שמונה. הנה החילוף, בכל זאת עוד יש כאן חילוף. כן, אבל תראה כמה דקות עברו, נניח 3-4 דקות מהרגע שהוא נמצא ועד עכשיו, ושרנוב נכנס בלי שהוא נגע בכדור בכלל. דברים שצריך לחשוב עליהם. הדס, אנחנו איתך. כן, יסביר לכם בפשטות למה הוא לא נכנס יותר מהר. פשוט לא היה מוכן, לא מצאו את הסלוטאפ לידיים, ועד שהם מצאו לקח זמן לפתוח את הסלוטאפ, ועד הוא סידר אותם בידיים, ועד הוא סידר את הגרביים, ואז לא מצאו את הסלוטאפ הכתום לגרביים שלו, ואז מצאו את הסלוטאפ הכתום לגרביים, ולכן איזה כדור ואיזה נעליים, מה שנקרא. רגע, הדס, עוד מילה אחת על שוער שנבחן השבוע במכבי חיפה, הדס. כן, נכון, אבל הוא כרגע כבר שוחרר, וסיכוי נמוך מאוד שהוא יגיע למכבי חיפה, יחתום לעונה הבאה. מנגה עם כדור הקרן. יקבל בחזרה מרוצ'ט, יכול להטביע עכשיו את הכדור, אבל הכדור יוצא לחוץ והוא יהיה של חיפה. כן, עודד. קראתי את זה מרוב סרטים, סרט מלחמה. הכל הוא צריך... זה גם מפתיע ששוער לא מוכן. מכבי חיפה הייתה בסרט מלחמה עם בית שען, אצלה בבית, עם 3-2, עם קלאודיו קאיט. תבין, ברגע ש... אין יותר, עכשיו זה כל סרט השלום. ברגע שהוא ראה שאדרי כבר נפצע, הוא היה צריך להחליט את עצמו. אתה יכול לקרוא לסרט הזה סרט של אירופה, כי אם התוצאה תישאר כמו שהיא עכשיו, בורחת מקריית שמונה ממכבי חיפה כדי 3 נקודות, וזה משמעותי, בוודאי גם מורלי, לקראת משחק הגביע ביום רביעי שיהיה כאן מול ביתר ירושלים. פרד, פראום מרחיק. של משומר מיועד לטוואטחה, וטוואטחה לא כזה מהיר. זו יואל צ'חנוביץ', ילד מבית כאן בקריית שמונה. צ'חנוביץ' ייכנס, יצא הגיבור, הגיבור ויהיה ממשה. אין לו עוד כוח ויכולת ב-90 דקות מלאות, גם 79 דקות שהוא שיחק אינסי עבורו מאז הגיע כאן לקריית שמונה. חוזרים ברעיד את הבלטה השטוחה שלו שמעניקה לו שער שלישי. אז זה קריית שמונה במסגרת הליגה, יש לו עוד אחד בגביעה. כן, רוצה סקורר אמיתי, ממש לא עשה הרבה, אבל עשה, הגיע שער, וזה מה שהוא היה צריך לעשות. מצד שני נכנס ילד להרכב של קריית שמונה, אבדי יבוא לשחק היום עכשיו במקום המשה כחלוץ קדמי. אני מניח שהוא ישחק קרוב מאוד לשני הבלמים, צוסוליץ ופלם, וינסה בכדורים ארוכים עם המהירות שלו להפקיע שערים, ואולי לגנוב עוד איזשהו פנדל. זה בוקטה! ידים, לא מדייק, מנגה, רוצ'ט, קיים. משומר אל צ'וצ'וליץ', משומר בעונה שמינית במכבי חיפה. פנקה, רוצ'ט, אל קיים. מנגה, רוצ'ט, מאבד.
בקולי האחרונית לפלח. גם פלח מעבד, אבל יש עבירה עליו הכדור של מכבי חיפה. רוצ'ט, פרננדס, רוצ'ט, עבד מול פלח, שם באזור הזה הוא קיבל כדור עונשין מ-11 מטרים, עכשיו הוא יקבל לביתה חופשית. לוקרן עולה ל-1-0 מול זולטה ורחם בגמר הגביע הבלגי. כן, בעבירה של פלח היה, כי עבד עובד על המהירות שלו הרבה יותר מהיר מפלח, ואנחנו נראה את זה עד סוף המשחק את המאבקים האלה. פלח צריך לזהר, לא לתפוס אותו, אבל לדחוף אותו עם הידיים, ולחסום אותו עם הידיים, כי זה הכל עבירות. אני נותן את התוצאה מהגביע הבלגי, כי זה משודר עכשיו, ספורט 2. האם צריכנו לשבועת לשער מהזווית הזאת? שמאלי ברגע, נראה. צ'חנוביץ' לא בועט לשער, שרנוב יוצא וקולט. אתה יודע מה? זה לא לשער וזה לא לחברים שלו שיכולים לנגוע. זה אין שם כדור באמצע. הוא עושה לשרנוב מה ששורנוב לא עשה לפני שהוא נכנס למשחק. מחמם אותו. אמר שהולך להתכונן לביתר ירושלים. גם אופיר מזרחי ורוג'ר סקולה שלא נמצאים היום בסגל של קריית שמונה, כבר בהכנות לקראת משחק רבע הגמר גביע המדינה, המשחק האחרון שהתקיים השבוע, שלושה התקיימו ביום שלישי. בשבילה כדור יש של מכבי חיפה, חיידין אל בוקולי, הילד הנצחי בין ה-36. ידין צ'וליץ', ידין דוואטחה, עזרה יחד עם בראון. אני יכול להגיד לך שמי התחילת המשחק, ואני לא יכול להגיד הרבה דברים רעים על עזרה, כי הוא שחקן טוב, אני גם אוהב אותו בתור בן אדם, אבל הוא כל כדור שהוא מקבל, הוא קודם כל צריך לעצור, לנסות לעבור, הוא לא מסוגל לשחק כדור ראשון, וזה בעיה, הוא חייב לשפר, כי מצד אחד יש לו את היכולות לעבור שחקן בין אחד ועד אחד, אבל צריך גם את זה וגם לשחק מהר. ועכשיו, כשחיפה שולחת הרבה שחקנים קדימה, דווקא עכשיו הוא צריך לשחק הרבה יותר מהר. פרננדס, פרד, גוזלן, יש עבירה, אבל גריפר נותן את חוק היתרון, ובוקולי מוצא את עזרה, טוואטחה מצטרף אל החלוצים, תורג'מן, ידין, הרבה שחקנים מחכים בחלק הקדמי לכדור, ידין לוקח עליו את היוזמה מ-35-40 מטר, מנסה לבעוט לשער. מה הוא עושה, אומר בנאדו, הוא צודק, הוא לא צריך לבעוט, הוא צריך לחפש את השחקן שעושה את התנועה ונמצא חופשי. תסתכל עוד, אתה רואה מה שכתוב פה מבחינת האיומים? אז נכון שחיפה עם האחת סוף היום, תסתכל, כדור אחד למסגרת. אם אתה זוכר, זה היה גם בחצי הראשון, היא נשארה ביתה אחת למסגרת מתחילת המשחק. אלקיים, שרנו נותן לכדור שיחלוף. השער שעשה את הנערות האלה עצוב, השער של ויה ממשה, היה השער מספר 18 שלו בקריית שמונה. זה
זה מקרב אותו לאבו חצרה שכבש כאן 35 שערים, אבל שצריך עוד 17 שערים והוא מסדר לעצמו. עדיין על הדשא גוזלן הפצוע. כאן במפגש הזה שהיה לו עם שיר צדק. עזרה, טוואטחה, אל הרחבה, תורג'מן מגיע, ובידיים של חיימוב, 4 דקות, עד תוספת הזמן, ההזדמנות של תורג'מן לא מנוצלת, והשעון מתחיל לדחוק במכבי חיפה ובאריק בנאדו. החזק הזה נובע מזה שלמכבי חיפה אין שחקנים במרכז המגרש, היא לא יכולה לעשות הנעת כדור במעבר מההגנה להתקפה דרך הקישור, יש לה רק את בוקולי ואת ידין שמחכים מאחור, שבחלק הקדמי נמצאים 4 שחקנים, ורד, חן עזרה, גוזלן, ולכן הכדורים האלה ארוכים, זה לא סגנון המשחק של מכבי חיפה. האם יש יועץ סדרים לאריק בנאדו? האיש ביציע החליף איתו משפט. כאן בואו נראה את זה שוב. הדס גרינברג, את יכולה להשכיל אותנו? בדיוק בהקשר למה שעודד אמר ממש לפני מספר רגעים, זו הבקשה של אריק בנאדו, התקפית לשחק 4-2-4, שידין ובוקולי לבד באמצע, ובעצם גם גוזלן, גם ורד, גם עזרה וגם תורג'מן, קו אחד מקדימה. חן חן לך, אוטוטו, מסתיימת לה הדקה 88. ואל קיים מחזיר לחיימוב. הנה, אנחנו בתוך הדקה 89. עבד יחד עם פלח, שולח רגל, הכדור יוצא לחוץ. אחמד עבד. אל קיים. מול טוואטחה. כולם חשבו שאל קיים עומד להגביע את הכדור, אבל אל קיים אומר לא, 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 לא. אני בועט, בועט לשער, והכדור שלו יצא לקרן, אחרי מגיע. בועט לשער וכמעט מצליח לו כדור שמגיע לרוטשט, אני לא ראיתי פה אם הוא בנבדל, אבל אם הוא מגיע לרוטשט, זו התקפה מאוד מסוכנת של קריית שמונה. דקה 90, קרן. לקריית שמונה. והכדור הזה של מנגה, עולה גבוה. צריך לראות את זה כי מנגה לא נוגע, יכול להיות שזה כן נכנס. לא חושב. לא, הוא לא נכנס כי הוא כדור חלש. אבל כן, הזדמנות למנגה. הזדמנות לסגור את המשחק עכשיו. צ'וצ'וניץ'. כמה זמן היית מוסיף עודד? 4 או 5 דקות לפחות. היו פציעות של אדרי, היו פציעות במחצית השנייה. תוספת הזמן כאן בקריית שמונה היא תוספת של 4 דקות. סימון של סער ארבליה שופט ארבליה כאן. זה הזמן שיש למכבי חיפה לחזור הביתה עם נקודה אחת ולשמור על מאזן. יש לה 4 משחקים ללא הפסד, 2 תוצאות תיקו, 2 ניצחונות. וההפסד הזה
עלול להיות משמעותי בעקבות העובדה ששתי הקבוצות האלה נאבקות על המקום השלישי בטבלה. בינתיים שיר צדק רואה את הכרטיס הצהוב, צהוב שלישי של העונה. בישולים יש לו, חמישה שערים יש לו, הוא לא מוסיף לזה כלום בשלב הזה. ועכשיו הוא מתפרצת מהעבר השני, היא של אדריאן רוצ'ט, יחד איתו מנדה, יחד איתו אבד, זה יכול להיות 2-0. אבד רואה את שרנוב, אבד בועד, שרנוב עודף, ועכשיו הכדור הזה בידיים של שרנוב. מתפרצת שלושה שחקנים מול שחקן אחד, וגם היא לא מוצלה כדי לתת חותמת סופית לניצחון הזה. יש שריקה, יש כדור חופשי מהעבר השני לזכות מכבי חיפה, עזרא נמצא שם. שרנו ביקש לעלות ולהצטרף אל השחקנים בעלי הפוטנציאל לכבוש, אבל בנאדו אמר לו, מה פתאום, אתה נשאר בחלק המגרש שלנו, והוא אכן האחרון שם. בוקולי לפניו עדיין בחלק המגרש של קריית שמונה. ורד, גוזלן, צ'וצ'וליץ', גוזלן נוגח, זה עולה גבוה, ואנחנו נותנים תזכורת אחרונה לבחירת השחקן המצטיין בדף הפייסבוק שלנו, ערוץ ספורט אחד, אחד מכם עסקי בנופש בישראל. קולקציית אביב 2014 עכשיו בחנויות. מחסני תאורה. קבוצת חג'אג' המקימה את מגדל היוקרה H Infinity בסמוך לכיכר המדינה בתל אביב. אנחנו חוזרים אל ההתקפה המתפרצת של רוצ'ט, תראו את מנגה, תראו את אבד, אבד מקבל את הכדור, שרנוב יוצא, עודף פעם אחת, עכשיו הניסיון הנוסף. האם הייתה שם מגיעת יד של ידין? צריך לראות, אבל הייתה התקפה מתפרטת של קריאת תמונה גדולה, כמו שכתוב בספר, אבד יכול היה לגמור את המשרד, אבל גם מילים טובות לשירנו. 50 שניות מעכשיו, עזרא. זו יכולה להיות שבת גדולה של קריאת תמונה, בני סכנין כבר הפסידה. מכבי חיפה, אם תפסיד, היא מתרחקת מן השלוש נקודות. בוקולי אל האגף, משומר נמצא שם, גוזלן בתוך הרחבה, טורג'מן בתוך הרחבה, טאואטחה בתוך הרחבה, אבל גם בראון כדי לה... בוקולי, אין עבירה. ידין, 15 שניות לשריקה האחרונה, אוחיון, רוצ'ק, הכדור לאבד, יחד איתו צ'וצ'וליץ', יחד איתו גם פלח, הכדור ברחבה, שרנוב, הסתיימה תוספת הזמן, ואורן גרינפלד שורק את השריקה האחרונה, וקריית שמונה מנצחת את מכבי חיפה, 1-0, עולה ל-47 נקודות מול ה-44 שיש למכבי חיפה, והגיבור האמיתי, מיד תראו אותו, הוא הממשה שמדייק מ-11 מטרים, הוא מכניע את אדרי לפני שנפצע והוחלף על ידי שרנוב. זה לא רק המשה, כי אני חושב שגם אורל גרינפלד היה לו חלק גדול בשער הזה. בסופו של דבר ראינו משחק יפה, משחק מצבי בין שתי קבוצות שבאו לכאן עם מערכים התקפיים, הגיעו למצבים, יכולת ציור גבוהה של החלוצים שהסתמה בסופו של דבר באחרה מנקודת ה-11 מפנדל שלא היה ולא הגיע לקריית תמונה. זה הכדורגל, אורל גריפל יראה את הטעויות שהוא עשה, צריך להיעזר בכוון, אני חושב שגם לכוון יש חלק גדול בזה שקריית תמונה ניצחה מפנדל שלא היה. בסופו של דבר צריך לראות את המשחק, ללמוד וללכת הלאה. קריית תמונה יוצאת בשבוע הבא למשחק בשבת מול סכנין, מכבי חיפה נוסעת לבלומפילד למשחק מול הפועל תל אביב, אבל השבת הזאת היא שבת נפלאה מבחינתה של קריית שמונה. ומי יודע, אולי זה יהיה בכלל יהיה שבוע גדול, כי יש לה ביום רביעי את ביתר ירושלים, ברק בחר.
האיש האחראי לניצחון הזה, לא שהקבוצה שלו הייתה יותר טובה ממכבי חיפה, בוודאי שלא, אבל אתם יודעים, מי זוכר ומי סופר, בסופו של דבר הניצחון היה של קריית שמונה, את זה הזכרו, את שלוש הנקודות שהופכות את קריית שמונה.